אותה. עד החורשה ומי שם נמשיך הלאה. זה לגבי מה שאנחנו עושים. מה רואים כאן? הכי יישוב הקרוב אלינו זה, רואים את נווה שלום, גם הבתים האלה על המדרון. הלאה, הם הולכים שמאלה, הגבעה למעלה, הראשונה עם הבתים, זה בית מאיר. הלאה מאחריהם שורש, אחריהם נווה אילן, אחריהם מעלה החמישה ונתן. והרד"ש. בסדר? כל הקו הזה, זה הקו של הרי יהודה, שסוגר אל ה...